תחשבו על זה, לא מדובר רק בשקיעות מריבות וחופים מדהימים, מדובר במרכז האי, במיקום תוסס, קרוב להכל. במרחק הליכה מהפרויקט שלנו תוכלו למצוא כל מה שנחוץ לכם. אם זה בתי מרקחת, חנויות, בתי חולים, בתי ספר, ברים, מסעדות, מסאז'ים, ומה עוד אתם צריכים. ולמעבדים הדיגיטליים שביניכם. זה מקום מדהים לעבוד בו ולנפוש יחד. יש לכם תשתיות להכל. יש לכם חללי עבודה משותפים, שאלה יוגה, בריכה משותפת, והכל בהישג יד קרוב למתחם. ועכשיו בואו נדבר על הצד הפיננסי שבפרויקט, וההזדמנות בהשקעה הזאת. אז יש לנו דירת חדר 56 מטר, עם מרפסת וסלון. יש לנו דירת 2 חדרים, סלון ומרפסת 86 מטר. יש לנו דירה של 112 מטר, 3 חדרי שינה וסלון. ומרפסת כמובן. הדירות מגיעות מרועטות, ללא מוצרי חשמל. אז למי זה מתאים? אצלנו עוברים ועדת קבלה, על מנת שהשכנים שנמצאים לידכם, יהיו אנשים שכיף לחיות לידם. אז לסיום, אם אתם רואים את עצמכם משקיעים באי קופנגן, הנכס הזה בשבילכם. ונתראה בקופנגן.